אני מתרגש לפגוש אותך. אני גם יותר. ואני מתרגש להכין איתך את הג'רבו, כמו שעושים. כן. כמובן שגם היום אנחנו בקונדיטוריה מכינים את הג'רבו, מכינים ככה עוד מהרפרטואר של העוגות ההונגריות. בהונגריה אוכל הוא רב-גוני, ובפרט העוגות היום ברחוב בבודפסט, בעיקר בפסט, ושם אנחנו מטיילים יותר. זה מרכז העיר. מרכז העיר, אנחנו רואים כמעט בכל כמה מטרים קונדיטוריה שמוכרת את העוגות, ואנשים לוקחים את הקפה בעמידה עם איזה דלפקון קטן, הרבה עוגות. זה משהו חדש שם, כי פעם לא היה. המון עוגות, וזה בא לידי ביטוי גם בג'רבו, וגם בפלוטני, וגם מכינים פרוז'וני, שלוקחים ככה ליד הקפה או הולכים, וגם המלוכים, כל הבוגאצ'ה וכל הלנגו אז אנחנו נכין ג'רבו, והפעם מהמתכון שלך.